הלו. שלום. שלום. הגעתי לכרטיסים המופעים. כן. כן, רוצה לברר את התשתיות שלכם בבקשה? את המחירים לכרטיסים? למה? הצגה מלך שלושה נסיכים? אני לא כל כך מבינה אותך. ההצגה מלך שלושה נסיכים שמציגה נראה לי בימה אני חושב, כשאר דברים האחרים, אבל נראה לי שזה לא ברור כל כך. אנחנו לא מוכרים פה כרטיסים לבימה. לא, זה לא בבימה. אז איפה זה? מה, מצוין ל-16. איפה? רחוב ה-16, שאר הדברים האחרים שלכם, אבל נכון, אתם מוכרים את הכרטיסים, כן? אני... לא, אני... עוד רגע, בבקשה. הלו. כן. כן. כן, שאר המחירים אבל שלכם זה על אותות תשתיות, נכון? לא. ומה בשאר המחירים של הכרטיסים של הפורנו? תלוי בשלגום של העזים. את אומרת, שאר הדברים אחרים איתך? סליחה?